compassion. Shalom, Ophir. We are here in the Benjamin Forest with Ophir Akiva. Shalom, shalom. מה נשמע? I would like to talk to you today about your new book, The Best is on the Way, and your model for success. First, I would like to know, who is Ophir Akiva? תודה רבה, ליה. אז קודם כל אנחנו מקליטים פה באנגלית ועברית, כי אנחנו עושים פה סדרת סרטונים, וחשוב שנכיר. אז לי קוראים אופיר, אופיר עקיבא. אני קצין חילוץ, מדריך הישרדות, מורה דרך, אקדמאי, מאמן. המון המון תארים שבסופו של דבר מאפשרים לנו לקבל יכולת לתת לכם יותר. כלים מהשטח שעוזרים להגיע ולהתקדם, כל אחד להשיג את היעדים והמטרות שלו. And what exactly is the best is on the way? Can you give us a little example of what your model is? הכי טוב בדרך זה בעצם מודל שמדבר גם על הערך וגם על הדרך. החוכמה הקדומה שבאה לנו מהמקורות התנכיים ומהטבע, מתחנים של הישרדות וחילוצים, הכנסנו אותם לתוך מודל שמדבר על שלושה דברים בכל נושא. אחד זה הערך העליון שלנו, הערכים, והכי חשוב הערכה עצמית, איך אנחנו בונים ומפתחים את זה. הכלים הפרקטיים זה החלק של הדרך, איך אנחנו שמים מטרות ויעדים, הולכים ומתמידים בדרך שלנו, ועם הניסיון שלי והשטח, העניין של ניהול משברים, איך אנחנו עושים אותם תמיד בצורה הטובה ביותר, כי הם שם. אז במודל הזה אנחנו פשוט משתמשים בדוגמה, פעם אחת מהטבע, פעם אחת מהמקורות, מסיפור אישי, ועם המשתתפים שכבר אלפים עברו את הסדנה הזו, מעלים את הדברים שלהם, נוגעים, רושמים ויוצאים עם כלים מאוד מאוד פרקטיים שהם מיישמים כבר למחרת. זה מה שחשוב, שיהיה משהו יעיל ומועיל לאורך זמן. Thank you. A little bit about why are you doing this? אז למה אני עושה את הדברים האלה? כי כמו שאמר לי פעם נשיא מייקרוסופט אפריקה שהדרכתי, שאלתי אותו למה? הוא אומר לי, כי אני מרגיש שאני יכול לעזור. וכן, זה עוזר לאנשים, אם זה לאבא רגע לפני שהוא מתייחס לא יפה לילד, אם זה למישהי שמבטרת על החלום, או מישהו שחס וחלילה נפגע בדרך. וצריך את החיבוק ואת החיזוק הזה, ולהבין שכולנו מלאכים. בסדנה שנקראת עשרת הדיברות, אנחנו מתחילים מזה שכל אחד יש בו את האלוהות. והלמה שלי הוא כי חשוב לי להזכיר לכל אדם את הגורם האלוהי שבו, את זה שהוא מלאך ושמגיע לו והוא ראוי להגשים את היעדים שלו, ובנוסף לתת לו צעידה טובה לדרך על איך להתגבר, משהו מדוד על אומץ, מנחשים ומפחדים, מזאבים, על עבודת צוות, והכל באווירה של כיף וטוב ושמח. Our last question is a two-part question. How do you plan to reach the people? How do we find you? But first, how do you plan on getting to the people? Nice. אז איך להגיע לאנשים? זה בעצם מה שאנחנו עושים היום, וזה הולך מתרחב. זה גם בהרצאות שהם בעצם מופעי השראה, שאנחנו מעלים אנשים לבמה ומשמשים בסרטונים ובמוזיקה, שזה אפשר לעשות באולמות עד אלפי אנשים, ובסדנאות שטח, סדנאות שהן קורות בכל אזור, פה ביער בן שמן אנחנו עושים הרבה מהם, אבל סדנאות לימי כיף וגיבוש לנשים בלבד, לחברות, לארגונים, או בצוות ממוקד שנכנסים איתו יומיים, שלושה לתוך המדבר, פשוט עוברים את כל התרגילים האלה לעומק. כמובן, יש גם את הסמינרים למי שרוצה לעשות תהליך אמיתי וארוך יותר, שבו רואים את התוצאות כבר תוך כדי. אז זו הדרך שאנחנו עושים, גם בארץ וגם בחו"ל. עכשיו אנחנו מתחילים ומקליטים פה סדרה ומכינים את הספר, שיהיה באנגלית, וכדי להגיע אליי. יש כמה וכמה דרכים, אני לא יכול להיות בכל מקום, אז אני נעזר. ויש לי פה את המאג'יק בוקס הזאת שלי, שבעצם זכיתי גם כבר להספיק להוציא ספר,
שזה לא בשביל להגיד עליי כמה ומה, אלא לספר לכם שאני עם ADHD, ואם אני הצלחתי להגשים חלום של להוציא ספר, כל אחד יכול להגשים כל דבר. יש את הדיסקים, יש את הטיולים בעקבות נושאים של תנ"ך, בקיצור, מגוון שלם בישראל ובכל העולם. אם פיזית איתי, או אם בין מוצרים שאנחנו יוצרים ומפתחים, שיוכלו להיות איתכם, שתהיו בהשראיה של החומר, לחזור אל הנקודות שעוזרות לכם בכל מקום. אז אני מקווה לראות אתכם בשטח. Thank you for your time, and again, we will be finding Ofir Akiva everywhere on the internet, especially on YouTube, Facebook, and the website. כן, ליה, תודה רבה, כיף לארח אותך פה. אז לנו קוראים הכי טוב בדרך, האתר זה Best Way, COIL. נקווה להיפגש אתכם בכל מקום שתרצו. להתראות. תודה.